שלום, הייתי בחנות צעצועים וקניתי את הזומלינגס. זו סדרה הראשונה. ויש 100 פלוס, יותר מ-100 לאסוף. אוקיי, כלום. זו... יצא לי כתום, זהו. ופה יצאו לי דמויות שונות ממה שיצא לי כאן. טוב. אז בואו נראה מה יצא לי. יש פה גולגולת. גם פה. כתוב פה זומלינגס, וגם פה... טוב, אז פותחים את זה כאן. אז נפתח. יצא לי. איזה טוב. איזה חמוד הוא. יצא לי כלב ים. עם שן שבורה מסכן. אוי, ויש לו גם צלקות, מסכן בכלל. אוי. סתם. איזה חמוד הוא. וואי, מסכן, תראו מה הולך עליו. טוב, בואו נסתכל. אז יש לו שן וחצי. איזה חמוד הוא. הוא בצבע סגול. בעיר כזה. זה חמוד. ואפשר להכניס אותו לעיפרון כמובן, ויש לו כזה משהו עליו, נזלת כזאת. אוקיי. אוי, הוא ממש חמודי. זיקי. יש פה זיקית. זיקי הזיקית. זה חמוד. אוי, ויש כאן תרנגול ופרה משוגעת. זיק לי. איזה חמודים. איפה שלי? נורא, נורא, נורא. איפה הוא? מוזר. רגע. חיפשתי, הוא לא פה, וראיתי שיש גם ארנב. איזה חמודים הם, נקנה עוד כזה. הוא ממש חמוד. טוב, אז זהו, מקווה שנהניתם ונתראה בסרטון הבא. ביי!